ניתוח קיסרי הוא אמצעי להוצאת התינוק והשליה דרך חתך שנעשה בבטן וברחם. הניתוח יכול להיות מתוכנן מראש או בלתי מתוכנן ודחוף בזמן תהליך הלידה. כל המידע על ניתוח קיסרי בסרטון הבא. אנחנו נדבר על ניתוח קיסרי, שזו למעשה אחת משתי הדרכים למעשה ללדת. הדרך הפחות מקובלת כמובן, רוב הלידות מתרחשות כלידות נרתיקיות, אבל בערך בארץ לפחות כ-20% מהלידות הן לידות קיסריות, זה משתנה ממקום למקום. וניתוח קיסרי בעצם זה הוצאה של העובר דרך חתך בדופן הבטן, לא דרך הנרתיק. ונשאלת השאלה למה קיים צורך בניתוח קיסרי ולא בלידה נרתיקית, והייתי מחלק את זה לשני קטגוריות, שתי קבוצות גדולות. קבוצה אחת זה ניתוחים קיסריים שנקבעים מראש, והקבוצה השנייה זו קבוצה של ניתוחים קיסריים שנקבעים רק שהם מבוצעים במהלך הלידה. שבשנים האחרונות מתרבות יותר ויותר עבודות המחקר שמראות שקיים גם יתרון מעבר למה שציינתי בכך שילודים ייוולדו בלידה רגילה, כמו למשל המערכת הנשימה, כמו למשל המערכת החיסונית. ישנם מאמרים שמראים שאותם ילודים שנולדו בלידות נרתיקיות, יש להם פחות בעיות נשימה, מערכת חיסונית מפותחת יותר, וזה נושא מאוד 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 מעניין, שאולי מסביר למה קיימת היום יותר ויותר נטייה לחזור ולילד בלידות רגילות ולא בניתוחים קיסריים. ניתוחים קיסריים שנקבעים מראש הם ניתוחים קיסריים שברור לנו שזו הדרך המומלצת והמקובלת שהאישה תלד, למשל נשים שעברו יותר מניתוח קיסרי אחד בעבר. ההמלצה שלנו היא לידה קיסרית מתוכננת מראש. דרך אגב, נשים שעברו רק ניתוח קיסרי אחד בעבר, יש אפשרות ללידה נרתיקית. מצבים נוספים בחלק מהריונות מרובי עוברים, כמו בשלישיות או תורמים, כשמצג המוביל הוא לא מצג ראש. ישנם מצבים כמו שליית פתח, שהשליה היא בפתח ואין אפשרות ללדת את העובר דרך הנרתיק, ואז אנחנו חייבים להמליץ על ניתוח קיסרי. הקבוצה השנייה זו קבוצה שבה הניתוח הקיסרי מבוצע במהלך הלידה. היולדות מגיעות במטרה ללדת לידה נרתיקית, ובמהלך הלידה יכולים לקרות שני דברים עיקריים שיגרמו לנו להמליץ על לידה קיסרית. הדבר הראשון זו לידה שאינה מתקדמת, כפי שהיא צריכה להתקדם, וכשזה לא קורה, או יש חריגה משמעותית, אנחנו נאלצים להמליץ על ניתוח קיסרי, כי קיים סיכון גם לאם וגם לעובר, או לילוד שיוולד. הקבוצה השנייה של נשים שבהם מבוצע ניתוח קיסרי במהלך הלידה, היא קבוצה של נשים שבהם הניטור העוברי, במהלך הלידה קיים ניטור של העובר. בודקים לראות שהעובר אכן חש בטוב במהלך הלידה, וישנם מצבים שבהם העובר לא מראה סימנים שהוא אכן חש בטוב במהלך הלידה, וקיים סיכון משמעותי לבריאותו, ואז אנו נאלצים לומר לאישה שכדאי לא להמשיך בלידה הנרתיקית, אלא לבצע ניתוח קיסרי. אלה בעצם שתי הקבוצות העיקריות של נשים שעוברות ניתוח קיסרי במהלך הלידה. מה החסרונות של ניתוח קיסרי? החסרונות של ניתוח קיסרי שזה ניתוח, וכמו כל ניתוח יכולים להיות סיבוכים של ניתוח כמו חום, מחלה זיהומית, זיהום של הצלקת, זיהום של הרחם, זיהום של דלקת בדרכי השתן. יכולים להיות יותר דימומים, כי זה בכל זאת ניתוח. אפשר לאבד אפילו יותר מליטר דם. לפעמים יכולה להיות פגיעה גם בעברי הבטן, כמו מעיים, שלפוחית שתן. זה לא שכיח, אבל זה יכול לקרות. מקובל גם לומר שהחלילה, הסכנה לתמותה אמהית, קצת עולה בניתוחים קיסריים, אבל היא עדיין מאוד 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 לא שכיחה, ככה שזו בעיה קטנה מאוד, אבל יש קצת יותר סיבוכים בניתוחים קיסריים, ולכן אנחנו, הגינקולוגים, רובנו, ממליצים לנסות ללדת לידה רגילה אם אפשר, ולא להגיע לניתוח קיסרי. אם כן, אני אומר שוב, גם ניתוח קיסרי זה לא נורא, ברוב המקרים הכל מסתיים כשורה, ומה שחשוב בסופו של דבר, שהילוד בריא והאם בריאה, ואפשר לחגוג ולהגיד מזל טוב.